אחרי התפילה אנחנו עושים חביתת ערבה. בגמרא יש מחלוקת מה זה חביתת ערבה הזאת, האם זה תקנת חכמים או שזה רק מנהג. במילים של הגמרא, האם זה יסוד נביאים, יסוד נביאים שנביאים יסדו אותה, או מנהג נביאים, זה שעם ישראל שלא נמצאים בבית המקדש שלוקחים את הערבה. אז אומרת הגמרא, אמר איבו, איבו היה דוד של רבי חייא. הגמרא אומרת שהוא אמר, הייתי כמה פעמים לפני רבי אלעזר ברבי צדוק, והביאו לו ערבה ביום הושענא רבה, הוא לקח את הערבה, חבית חבית ולא בריך. זאת אומרת, חבת חבת ולא ברך. ככה הגמרא אומרת, כסבר מנהג נביאים הוא. זה מנהג נביאים. זאת אומרת, אנחנו רואים פה יסוד, גם הגמרא מלמדת אותנו כלל. על מנהג לא מברכים. אין מברכים על המנהג. לכן, הוא לקח, מזה הגמרא מוכיחה שזה מנהג ולא תקנה, כי אם זה הייתה תקנה, על תקנות חכמים מברכים. להדליק נר של חנוכה, להדליק נר של שבת, על נטילת ידיים, וכן הלאה, כל מצוות דרבנן אנחנו מברכים. אבל אם זה מנהג, על מנהג לא מברכים. והגמרא מוכיחה שזה מנהג מזה שרבי אלעזר ברבי צדוק, חבית חבית ולא בריך. אז מזה למדים שלא מברכים על המנהגים. עכשיו, חביתת הערבה שהיא מנהג, לפי מסקנת הגמרא. קודם כל צריך לשים לב, דרך אגב, יש סידורים, אני לא יודע היום, אולי כבר זה השתנה, אבל פעם אני זוכר שבכל הסידורים היה כתוב בשם יחוד קודשה, אנחנו באים לקיים מצוות ערבה, יסוד נביאים. יסוד נביאים, מה זה יסוד? זה נגד הגמרא, בגמרא כתוב מנהג נביאים, לא יסוד נביאים. עכשיו, בחביתת ערבה, מה זה חבית חבית ולא בריך? רש"י מסביר חבית חבית, לשון נענוע, שהוא נענע את הערבה, נענע בלי לברך. התוספות במסכת ברכות דף י"ד גם כותבים אותו הדבר, שזה נענוע בעלמה. אבל הרמב״ם כותב שלוקח את הערבה וחובט אותה בקרקע. ככה הרמב״ם כותב. הלשון של הרמב״ם, חובט בה על הקרקע או על הכלי. על הכלי. עכשיו, בתשובות הגאונים כתוב שגם כן לחבוט בה על הקרקע. ולמה על הקרקע? בגלל שהערבה, העלים שלה דומים לשפתיים, וזה לסתום את פה השטן. כך כתוב בתשובות הגאונים. אחרי תקופה, אחרי הגאונים, מצאו את הזוהר הקדוש. בזוהר הקדוש יש שם הרבה הסברים על המצווה הזאת של ערבה, וגם רבנו הארי הוסיף כמה דברים, את הפסוקים שצריך להגיד, יש כל מיני מנהגים בזה. אבל רבנו הארי כתב לקחת חמישה בדי ערבה כנגד אותיות מנצפח, אותיות הכפולות, ולחבוט בה חמש פעמים על הקרקע. לפי הגאונים זה כדי לסתום את הפה של השטן, אבל לפי רבנו הארי זה כדי לסתום את הפה שלנו, לחפר על העוונות שאנחנו עשינו בשפתיים שלנו, ערבה דומה לשפתיים. אז לכן חמש פעמים, אומר רבנו הארי. עכשיו, יש מרן החידה כותב שצריך לקשור את זה, את החמישה, לקחת אותם, עדיף, גם זה לא מעכב כמובן, אבל עדיף שהם יהיו קשורים. הוא מביא בשם חלק מהמקובלים שלא צריך, הוא אומר שהמנהג לקשור. עכשיו, לחבוט על הקרקע, לא במקום מרוצף, לפי הזוהר הקדוש ככה צריך להיות, דווקא על הקרקע ולא במקום שיש אבנים, על קרקע העולם. ולהגיד, נוהגים גם כן לפי רבנו הארי, להגיד חמש פעמים חבית חבית ולא בריך. למרות שמה זה חבית חבית ולא בריך? זה מה שהגמרא מספרת על רבי אלעזר ברבי צדוק, שהוא לקח חבת חבת ולא ברך. זה הפירוש המילים, חבת חבת ולא ברך.
אבל רבנו הארי אומר שצריך להגיד ככה, 5 פעמים, הווית הווית ולא בריך. ככה, המנהג הזה, זה מנהג ישראל שכולם מקפידים עליו ביום השנה רבה. מה, למה, מה, זה הנחה למשה מסיני, במופלא ממך, אל תדרוס. כן. אבל כמובן שאם אדם אין לו רק 3 ערבות, יכול להתיר מהר את הלולב ולקחת 2 הערבות של הלולב. למה? כי מה שכתוב שלא יוצאים ידי חובה, הכוונה היא שאתה בא לעשות 2 מצוות ביחד, אתה רוצה לקחת, להשתמש בערבה שבלולב, זה לא. אבל בהושענא רבה אנחנו נוהגים לעשות את החביתת הערבה מתי? לא לפני התפילה, אלא אחרי, נכון? אז אם באמת מי שעשה, מי שקם מאוחר נגיד, הלך לישון, מסכן, לא הרגיש טוב, לא למד כל הלילה, הלך לישון, קם מאוחר, ועושים חביתת ערבה, הוא רוצה לעשות ואחר כך להתפלל, אז אחד כזה, כיוון שהוא עוד לא נטל את הלולב, הוא לא יכול לקחת את הלולב של עצמו ולהתיר את הערבות ואחר כך להחזיר אותם ללולב. אבל אחרי שכבר התפללנו, הלולב כבר אין בו שום קדושה.